מה אומרים המספרים? אנשי כאן חדשות עושים סדר בנתונים ובמשמעות שלהם. נאור ראובני, אנחנו איתך. כן, שלום דוריה. אז היום נתחיל את הפינה שלנו בהתבוננות על מדד המאומתים החדשים בני 60 ומעלה, וניקח כדוגמה את הנתונים של אתמול. מתוך 279 מאומתים בני יותר מ-60, 250 הם מחוסנים מלא בשתי מנות, 29 לא מחוסנים או מחוסנים חלקית. ככה זה נראה באחוזים, 90% הם מחוסנים מלא ו10% לא מחוסנים מלא. עכשיו בואו נסתכל על עוגה אחרת. היא מתארת את שיעור ההתחסנות בקרב בני ה-60 ומעלה בישראל. למרבה הצער היא מאוד מאוד דומה, 94% מחוסנים ו6% לא מחוסנים. ולמה למרבה הצער? הרי ברור ששיעורי ההתחסנות הגבוהים הללו מעודדים ובהחלט גם באים לידי ביטוי באופי התחלואה הקשה. אבל העובדה ששיעור המחוסנים באוכלוסיית המבוגרים כמעט זהה לשיעור המחוסנים מבין המאומתים בעצם אומרת לנו שאצל בני ה-60 ומעלה אין כמעט הבדל מבחינת הסיכוי לחלות או להידבק אם אתה מחוסן או לא מחוסן. ואת זה בין היתר תנסה אותה מנה שלישית לשנות. אבל את המנה השלישית יקבלו בינתיים רק בני 60 ומעלה, בזמן שהירידה ביעילות החיסון במניעת התחלואה ניכרת גם אצל צעירים יותר. אמנם ירידה קטנה יותר, אבל עדיין משמעותית. לזה נוסיף עכשיו מסקנה שאליה הגיעו ב-CDC, המרכז האמריקני לבקרת מחלות ומניעתן. במספר פנימי שלהם שנחשף השבוע בניו יורק טיימס, נכתב שבהינתן הדבקה של מחוסנים בזן דלטה, העומס הנגיפי אצל אותם מחוסנים שנדבקו הוא לא פחות מאשר אצל לא מחוסנים. בשפת העם, המחוסנים שנדבקו עלולים להיות מדביקים באותה המידה כמו לא מחוסנים שנדבקו. על סמך כל הנתונים הללו שראינו, העובדה שבישראל מחוסנים שבאים במגע עם חולה מאומת פטורים לגמרי מבידוד ואפילו מבדיקה נראית